פה משוררים ומשוררות שהם חבריי, וזה מאוד מרגש אותי שהם מכבדים אותי כאן בבואם. התודה למוטי גלילי, שהוא במשך שנים עומד מאחורי הערבים האלה, מזמין בכל שבועיים שני משוררים, אבל מה עם שיריו? חשבתי על זה שבעצם הוא מקופח. אז בשם הצדק הפואטי אני אפתח עם שיריו של מוטי. ולא רק בגלל הצדק הפואטי, ישנן סיבות נוספות. קודם כל אני אראה לכם את הספר שלו. רציתי לרשום נוף אחר. זה מבחר של שלושה ספרים ועוד שירים חדשים. והנושא המרכזי בהם זה, הוא מתאר אמת חיים שהאירוע המכונן, האירוע המרכזי בה, הוא ההתאבדות של אמו, בגיל שהתרחש כשהוא היה בן שש. הנושא הזה קרוב לליבי במיוחד, כי גם אני עברתי טלטלה שכזאת כשאחי התאבד. סיבה נוספת זה עצם הסגנון של השירים, שהוא מאוד מדבר אליי. זה סגנון תמציתי, שלמרות פשטותו יש בו עוצמה פיוטית ורגשית. והיא מושגת בלי פאתוס, בלי דרמטיזציה, בלי התלהמות. אחרי מותך התגלגלו סדרי בראשית לאחור, אל הגרסה הקודמת, אל תוהו ובוהו, תמיד אפור, ורוח רעה משוטטת. ישבתי על הדלת, כמו על רפסודה קטנה, ניצול שרואה את הים הרחב. דודה ציונה אספה אותי לביתה. בבוקר לקח אותי שמוליק אל גן הילדים מרחוב אבא הלל. בארוחת הצהריים ישב אבי לשמאלי. אף אחד לא דיבר. ידעתי שזה בגללי. השפלתי מבט לצלחת. אכלתי. בזמן ארוחת הצהריים התרחשה רעידת אדמה. ומהפואמה סוסים של גשם ורוח אני אקרא את מספר 11. מוטי מדבר אל מוטי. הילד מלווה את עצמו כצללית. הלבד מתעצם. גדל הרצון להיפרד, להיעזב. יש חלל בתוכי. הייתי אמור לראות בו את אהבתה. חסרונה שאב את כוחי, רוקן את עתידי. חשבתי על אימהות, קמח, לחם, שלא טעמתי. זאת פואמה בעלת 43 פרקים, מתארת מסע במכונית במדבר. התיאור ריאליסטי, אבל בעיניי, תיאור הדרך, הנופים, התקריות במסע, הם בעצם מקבילים למה שקורה במסע חיים, בדרכי החיים. אני לא מראה את הקושי, גם לא את הכאב. כנזיר בודהיסטי שאומן לראות מעבר לעץ כעץ, לנחל כנחל. בקולנוע, בסרטים עצובים, באות הדמעות. 11. לא עשיתי הכנות מיוחדות. לא התאמנתי בנהיגה בחולות. אני מורגל
בהגעה מסורבלת אל הדברים. 34. דווקא ברגעים שהייתי בטוח וחשבתי על דברים אחרים, עבדה לי שוב הדרך. הסתובבתי, חיפשתי סימנים שהשארתי, נסעתי עליהם לאט, בקפידה. נשבעתי לא להיות בטוח מדי בעצמי, וגם לא לחזם לעצמי מנגינות. בדמיוני ראיתי את ביאליק בסרבל עבודה כחול, מכה בפטיש ובאזמל באבן, עד שיצאו ניצוצות. פה יש רמז שבשביל ניצוצות צריך לעבוד קשה. ממש עבודה בפטיש, זאת עבודת המשורר. 42. הייתי יכול עכשיו לרקוד ציר טאקי עם אנטוני קווין, להתאבל ולרקוד, להיוולד מחדש, בתנועה איטית של ריקוד. אני אקרא עכשיו שירים מהחלק השני של הספר, שיר על עייפות וציפור בחלון, אין בפיה בשורה ואינה יודעת לאן תעוף. מה נעשה עם חיינו? אפשר היה לחיות אחרת, כמו אחד שאומר רק רגע, עוד רגע, החיים, החיים. חלום. משי שחור עטף את גופה, כבגד שלא מורידים, בשולב פס אדום עם רקמת זהב. רוח הניפה את הבד, ראיתי אורב לחפות רגלי הסנדלים, רגלי הדקות כרגלי ילדה, סביב שפתיה הקמטים החריצים, חיוכה הפך לצחוק מתגלגל. ביקשתי לראות את אמי, הסכמתי לא לומר על הדבר, רק לחבק ולבכות. החשיכה שעוד מעט תרדם בתוכה איננה גמורה, ולא שאני ממתין לבשורה שתהלך נפלאות בנפש ערה. הגוף מוכן לשינה, ובקצה השמיכה ארבע כפות רגליים. נדמה חשיכה גמורה, מה מסכימים אנשים לחפצים, גברים לנשים. נדמה חשיכה, בתוכה מחכים לאור שיבריק פתאום, יישבר. מאוחר, עוד מעט הרדם, הנפש ערה, העיקשות מרה. ואסיים עם שירי מוטי בשיר שממנו נלקח שם הספר, רציתי לרשום נוף אחר. קרוב לאמת. בחרתי תכונות עמידות, יש בכוחן לסמן מקום. נדמתי קרוב לאמת. הדברים שעליהם רציתי לכתוב יצאו כקולות מבטן. אני רושם ומוחק, בורר מילים ומתרחק. רציתי לרשום נוף אחר שאין בו דוחק. אתחיל שוב אחרת, רוח קלה מזדמנת. תודה רבה מוטי על הזכות לקרוא משיריך.
אחי היה קומוניסט אדוק, והוא הכיר את אלכסנדר פן והכיר לי אותו. קיבלתי ממנו הקדשה מרגשת. ומגיל 10:30-11 חרשתי על הספר שלו לאורך הדרך. הייתה לכך השפעה גדולה עליי, גם מבחינת ערכי צדק ושלום ורגישות חברתית שאלכסנדר פן מצטיין בהם בשיריו, וגם מבחינת הסגנון שלו שכולל חריזה, קצב, מוסיקליות. זה איפשהו נטמע בתוכי, וגם לי יש שירים רבים שהם חרוזים ושקולים. יש לי 38 בני דודים. רובם אמנם כבר נפטרו, כיוון שאני הייתי הילדה הקטנה בשבט הזה. זכיתי להמון אהבה. מצד שני, בגלל מרחק הגיל העצום, היה בזה גם משהו של בדידות מסוימת. ושל איזושהי עמדה של התבוננות בכל עשרות האנשים שיחלסו את ביתנו. ביתנו היה מרכז השבט הזה. אמא שלי הייתה פסיכולוגית של השבט, למרות שהיא לא למדה, אבל היא למדה מהחיים. ואבי היה התומך הפיננסי שלו. אז כל יום עשרות אנשים היו מסתובבים בבית. בגלל זה, אגב, יש לי הפרעת קשב שהיא הפוכה משל כולם. יש לי עודף ריכוז. אני יכולה להתרכז בדבר, כי הייתי צריכה לחבות את כל הרעשים בשביל להתרכז למשהו, אז עכשיו אני לא יכולה לנהוג בגלל זה, כי בנהיגה צריכים תשומת לב להרבה דברים. אני אקרא את השיר, אירוע טראומטי, כמו שמוטי אמר בשירו על זה, רעידת אדמה. זוהי רעידת אדמה של ממש. עכשיו שאינך. נמלים טורפות שחורות נולדות מגופך, מתגודדות על פניך, מסתירות את השמש. עכשיו שאינך, בוא ועמושך, אחי, כי לא היית כשהיית. את כולם הרחקת, הפלגת למרחקיך, בחושך. בספינתך התרופה שמעת קולות מעמקים. לא ידעת שהמתנתי לך. מראש מגדל קפצת, עלית בסערה, רק הד צעקתך בין שמיים וארץ קורא לי. לאחי קראו שלום, ואת הקפיצה הוא עשה מגדל שלום. השיר הבא לקוח קטע שקראתי בעיתון, שגם הנושא שלו התאבדות. מי שעובר כזה אירוע, אז כל ידיעה בנושא הזה היא תופסת את תשומת ליבו. גבר. גבר בן 30 חי לבדו, בדירה כמעט ריקה. על השולחן השאיר פתק. אני בדרכי אל הגשר. אם בדרך לשם אדם אחד יחייך אליי, לא אקפוץ. כאמור, זה הידיעה לקוחה מקטע בעיתון. רבים משיריי הם נובעים מהתבוננות באנשים והזדהות עם כאביהם וחלומותיהם. השיר הבא, שני קוטג', אני קוראת לכבוד חברתי, נעמי אשחר, משירי הספר שלי, נשקתי לחושך, אותו היא אוהבת ביותר. אז לכבודך, נעמי. שני קוטג'. שני קוטג', אחד שמן סויה, חבילת טיטולים, נס קפה. מאחורי הקופה אני בלתי נראית,
וטוב שכך. קילו עגמניות, 10 פיתות. באוטובוס הביתה איני מרימה את עיניי, שמה אפגוש עיניים מלאות בחיורי. בכל זאת, אני מאמינה באושר נצחי. בקבוק חומץ, קופסת טונה. התאהבתי בז'אק, פועל זר. נאחזתי בו בכל כוחי. גם אני זרה, רוצה אהבה, טבעה וילד. אבל ז'אק ברח לאחרת. רצה רק כסף והשראה. שישיית מים, מגש ביצים. רק הקופה תמיד נשארת. כשאני נוגעת בה, היא נפתחת ושרה לי. השיר הבא אני מעלה לכבוד בני צביקה, איש המדבר, אוהב את הנופים האלה, גם אני אוהבת אותם. והמפגש שהשיר מתאר התרחש במציאות במדבר סיני עם מדריך הטיול בשם סלים, שדיברתי איתו בערבית. וחילופי הדברים בערך קראו כפי שהם בשיר. סלים. על הר במדבר אמר לי סלים, הכל מן הגורל, יפה כשלעצמו, אדיש כהרגלו, קו והרים, נפגש עם הרקיע. לפני 5 שנים מתה חביבתי, ויופייה חתם את ליבי. פנה מקום בלבך, שידלתי, תמצא אהובה אחרת. כן, כן, אמר, אך בעיניו ראיתי, לא. התיישב על צוג גבוה, קרא לאהובתו, זועק לעבר השמיים, בשפה שלא הבנתי. וזאת למרות שהבנתי ערבית. כנראה שהאי הבנה הייתה במישור אחר. כפי שאתם יודעים, אולי לא כולם יודעים, אני גם פסיכולוגית ומקצועית, פסיכולוגית קלינית, והשיר הבא מתרחש בסיטואציה טיפולית. קשר טיפולי הוא למעשה קשר קרבה, קשר קרבה מאוד עמוק. כל מטפל, אני רואה בטיפול פסיכולוגי סוג של אומנות. כל מטופל הוא אישיות ייחודית, כל מטפל הוא אישיות ייחודית, כך שהקשר שנוצר הוא תמיד ייחודי ואחד, אין שני לו. והוא מתפתח בהדרגה. כאן מתוארת הפגישה השנייה עם מטופל מסוים, שפה אני קוראת לו אהרון. אז אתה חושב שאישה היא כמו חתול? לרגע מואהות פניו. גם את אוהבת חתולים? הם מאוד פגיעים. תנסי ללטף חתול ברחוב. הוא מתמכר לחום, למגע, אבל פוחד. שולף כפו, מאיים. צריך לחכות. אם תרתעי, ישרוט. אם תחכי בשקט, ירגע. אני מחכה בשקט. חמימות פרוותית פושטת בינינו. הוא למעשה מתאר באמצעות החתול איך הוא היה רוצה שאני אתקדם בקשר איתו. בשנים האחרונות אני חוויתי כמה נפילות, נפילות הכוונה פיזיות, פיזיות. באחד נסבר לי משהו בגב, בשני בברך, בשלישי היד לאחרונה. כל שיר הוא נכון לרגע שבו הוא נכתב ולהלוך רוח שמדרכה במצב היום.
בלילה חשוך. בלילה חשוך ממהר לדרכו איש נפל ונחבט. מוטל בכאבו על מדרכה שוממה, כמו אינו ולא כלום. אמר כאבו, טעית בלי דעת, רחקת מלבך. אמר האיש, רדפתי, השגתי, טעם לא מצאתי. אמר הלילה, האבן שניגפת בה, לך נועדה. אמרה האבן, דע את מגעי, אליי תשוב, בחלקי תשכב. אני רוצה להקדים שיש קבוצת חרקים שנקראים בר יומאים. זה בא מהשם בר יום. אלה חרקים שבצורתם הבוגרת חיים רק יום אחד. ביחיד בר יום. בר יומאים, בר יום. לחי בלחי חיבוק בסופו של יום מעופף חרק בר יום. נשיקתך שארית יומי, נשיקתי שארית יום חל.